הבירה שלי כבר חמה, אין מה לעשות, הגשם בחוץ יורד, זוהי חלשות. בכל מקום יש כבר קורונה, אך אני מחכה לשיחה מאמריקה, אמריקה. ביידן היקר, ראיתי שאתה לא עונה, זה טיפה מעליב אותי ועושה לי קשה. עזבתי הכל, נטשתי ועדות, עניינים וגם את המשפט, כי תפרו לי תיקים. התקשרתי כבר 5 פעמים, אני מחכה לתשובה, זה חשוב לבחירות, נורא. אל תירדם לי ג'ו, זה אני, בנימין נתניהו, אתה יכול לקרוא לי ביבי. הבירה שלי כבר חמה, אין מה לעשות, הגשם בחוץ יורד, זוהי חלשות. בכל מקום יש כבר קורונה, אך אני מחכה לשיחה מאמריקה, אמריקה. אדוני הנשיא, הגברת שרה כבר השתגעה, לפחות אס-אמס קטן, נו מה? אני יודע שכבר דיברת עם אחרים, עם מקרון, ג'ונסון, מרקל ואפילו עם פוטין, אבל עזוב רגע, אני זוכר שאתה אוהב כלבים, יש לי את בנט והייתה את קאיה, איזו חמודה, יכלה לאכול את מייג'ור שלך בשנייה. טוב, אני ממש צריך שתתקשר רק לשנייה, לא הייתי לחוץ ככה מאז סבנה, זה ביבי אגב, אז בכל מקרה תתקשר, בבקשה. הבירה שלי כבר חמה, אין מה לעשות, הגשם בחוץ יורד, זוהי חלשות. בכל מקום יש כבר קורונה, אך אני מחכה לשיחה מאמריקה, אמריקה. מר נשיא אנטישמי ורשע, זה הניסיון האחרון שלך להשיג אותי לשיחה. חשבתי תהיה אחר, לא כמו אובמה המגעיל. עכשיו אני מבין שתחזור עם איראן להסכם הגרעין. לנו ישראלים לא תהיה על זה מכילה, כי את הבחירות האלה אני עוד אפסיד בגללך. אתה יודע מה אני אעשה טוב מאוד, יש לי עכשיו ריאיון עם יונית לוי, אז אתה יודע למה לצפות. הרבה נה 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 וטיעונים מטומטמים, כי אני יודע שהתקשורת נשלטת על ידי שמאלנים חייזרים. זה מה שעשית לי ג'ו, אני מקווה שאתם שם שמחים. כמה חבל שטראמפ הפסיד, לא תראו ממני עכשיו חיסונים. היי ביבי, סורי שלא התקשרתי, היו לי עוד 1001 דברים, לנאום לקהל, לעשות פרצופים ולמנות גם כמה שרים. אני חייב להגיד לך אחי, אנחנו לגמרי בצד שלך, לשמור על ישראל חזקה באזור זה אינטרס שלנו, נשבע. חשוב להבין שהקורונה כאן וזו בעיה, ורק על ידי שיתוף פעולה ננצח אותה. אבל מה העניין עם המשפטים והתיקים? שחיתות זה דבר שלא עושים, אתם יודעים. אתמול נגיד שמעתי על איזה ראש ממשלה, עשה בריאיון תקשורתי נה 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 נה. ישראלי כזה אוהב כלבים וגם יוצא סיירת. עכשיו אני מבין, זה אתה ביבי, הבעל של הגברת.